הכלי השני שאת לא צריכה בשבילו מרשם על פי החסידות הוא הניגון. כשנגמרות המילים, מתחיל הניגון. המילים מביאות אותך עד לפתח הלב, והניגון פותח את הדלת ללב. הניגון הוא כלי לניקוי רעלים ורעשים שהצטברו אצלך בתוך הנפש. כשאת נופלת לעצבות, תחושת דכדוך, או פשוט יש לך עומס של מחשבות שלא מניחות לך, הניגון יחבר אותך פנימה למקום רגוע ויעלה לך את התדר. כשאת שומעת ניגון, לפעמים את תבכי, מה שנקרא מקווה לנשמה. לפעמים את תרגישי שמחה, ולפעמים את פשוט תרגישי שהניגון מנקה מתוכך את כל המיותר. אז מה את צריכה לעשות? ללחוץ על פליי, להקשיב לניגון טוב, ותני לנשמה שלך לנשום.